שלום ואחר צהריים טובים, אנחנו עם כל מה שחשוב לכם לדעת, רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה היום מסחר חדש. שמונה מדינות אישרו לאחרונה הצעת חוק להשקת תוכנית חינוך פיננסי חובה בבתי הספר, אשר תצא לפועל בשנת הלימודים הבאה. הסנטורים באותן מדינות הכריזו כי הם מבינים את החשיבות שבחינוך הכלכלי לדור הצעיר, ואת החשיבות של מתן ארגז הכלים להתנהלות כלכלית נכונה. מהלך זה צפוי להועיל לא הן הצעירים והן לכלכלת המדינה. ענקית התוכנה זום דיווחה אמש על הדוח לרבעון הראשון של השנה שבו הכתה את התחזיות. על אף החשש ממיתון שהביעו חברות טכנולוגיה רבות במהלך עונת הדוחות, זום סיפקה תחזיות טובות להמשך שנת 2022, וניכר שהיא לא צפויה להיות מושפעת מכך. אמזון, אחת מהחברות הגדולות בעולם שנסחרת בשווי של 1.1 טריליון דולר, הפסיקה לגייס עובדים בתקופה האחרונה. אנליסטים רבים מדווחים על קיטון דו-ספרתי בפעילות הריטל של החברה, דבר המעלה חשש למיתון שעלול לפגוע דרמטית בקמעונאיות. ענקית כרטיסי המסך, NVIDIA, דיווחה שהפסיקה לגייס עובדים בשל סביבה אינפלציונית חסרת תקדים. המהלך מגיע על רקע זינוק עתק במשכורות ההייטק, שהגיעו לממוצע של 200 אלף דולר בשנה ויותר, שנבע ממחסור היסטורי בהיצע בעובדים בתעשייה. מורגן סטלני, אחד מהבנקים הגדולים בעולם, שמנהל שישה וחצי טריליון דולר, מזהיר מפני אופטימיות בשווקים. לפי האסטרטגים המובילים של הבנק, שוק ההון האמריקאי עלול לרדת בעוד 13% ובכך להיכנס לתקופה של העתה כלכלית רוחבית בשוק ההון האמריקאי. זהו, ממש עוד מעט אצלצל לפעמון שיודיע על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר, ואהיה כאן שוב גם מחר באותה שעה. להתראות.